שלום לכולם, שמי דוקטור אורי סגול, אני יושב ראש האיגוד הישראלי לגסטרואנטרולוגיה ומחלת כבד. אחד הדברים החשובים ביותר שאנחנו למדנו היום לגבי חולים במחלת מעי דלקתית, שהיעד הטיפולי שלנו הוא שהחולה או החולה יוכלו לנהל את חייהם בצורה שלמה, מלאה, ללא כל הפרעה. הם יוכלו לחיות חיים מלאים עם המחלה, בלי שהמחלה תשתלט עליהם ותפגע באורח החיים שלהם. היעד הזה הוא אפשרי, ואנחנו מסוגלים היום לספק אותו לכולם. המטרה העליונה שלנו בטיפול במחלות מעי דלקתיות היא להשיג איכות חיים מצוינת. איכות חיים מצוינת עכשיו, ואיכות חיים מצוינת גם עוד 10 שנים. ובשביל זה אנחנו צריכים מעקב. המעקב הוא הדבר הקריטי והחשוב ביותר במחלות מעי דלקתיות. לטנגו צריך 2, את הרופא ואת המטופל. חשוב מאוד לבצע מעקב אחרי המחלה. אנחנו יודעים שסיבוכים שאפשר למצוא אותם מוקדם, לטפל בהם ולמנוע התפתחות של אשפוזים, ניתוחים, צורך בטיפולים מאוד מסוכנים ודברים כאלה. תמיד עדיף למנוע את הצרות מראש מאשר לנסות לטפל בתוצאות שלהן. מחלות מעי דלקתיות, שזה מחלות היום בשכיחות די גבוהה באוכלוסייה, ואנחנו רואים אפילו עלייה בשכיחות בשנים האחרונות. יש אפשרויות היום טיפוליות מצוינות. המגוון של הטיפולים זה מטיפולים תזונתיים, דרך טיפולים תרופתיים, אורחות חיים. חשוב מאוד לשים דגש על המכלול של הטיפולים בנחישות בתיאום יחד עם הצוות הרפואי. אפשר היום להגיע לתוצאות מצוינות שיאפשרו גם איכות חיים וגם תוחלת חיים מצוינת.